אור, ועכשיו יחד איתנו כותב של ספר ילדים, שעם העובדה שזה לא משלח היד הראשי, הוא רופא, אבל הכתיבה בעברית והנחישות לצאת לאנגלית, ופתאום נפתחות הדלתות לאט לאט לסין, מעידה שבאמת יש כאן דמות נחושה מהצד השני של השולחן העגול הזה. דניאל שנר, שלום לך. שלום וברכה. אם אתה היית בוחר, רגע אחד, שום מבחינתך רגע הכי מטלטל שלך בחיים. מה היה הרגע הזה? יש לא מעט כאלה, אבל אני חושב שאחד מהדברים החשובים זה הייתה החלטה ללכת וללמוד רפואה. אני התחלתי ללמוד רפואה בגיל 17, הייתי עתודאי. 17, מאוד צעיר. כן, צעיר. כן. ועצם ההחלטה להיכנס לעולם הזה, עם כל מה שקשור בזה, זו הייתה החלטה מאוד גורלית, שבאמת קבעה למעשה את כל מהלך החיים להמשך. ספר לי על רגע השיא שלך בקליניקה, כמי שמטפל כל כך הרבה שנים. רגע שאתה בא ואומר, זו תמונה שאני לוקח איתי. זה מצטבר להמון המון רגעים קטנים, אבל בוא נאמר שאחד מהדברים, אני כירורג ילדים, ואחד מהדברים שהכי מביאים לך סיפוק בעבודה היא בעיקר בטיפול, בתינוקות שנולדים עם מומים מולדים. כי למשל, אם נולד תינוק עם התמות של הוושט, זאת אומרת שהוושט מנותקת והיא לא שלמה, ואתה למעשה לוקח אותו לחדר הניתוח, ובתום הניתוח אתה מחבר רגע, את הקצוות. רגע, לאט לאט, שנייה, בין יומו. בין יומו, אז כן. אז הסיטואציה היא שאתה עם מה שנקרא מלוא תפארת ידיך, הדבר הזה קטנטן שוכב שמה. אתה למעשה מתערב בבריאה. ממלכת הבריאה. נכון. ואתה מתקן לו את הוושט, ואתה יודע שעם הוושט הזאת הוא יחיה את ה-70, 80, לא יודע כמה, 120. שנים שלו. וזה סיפוק אדיר. אתה יוצא עם סיפוק אדיר, שאתה באמת במו ידיך עשית, בנית משהו שלא היה. תספר לי על רגע אחד כזה, שיש לו אולי פנים ושמות, בלי להיכנס אל השמות, שנגעו בך במיוחד, סיפור הצלה ש... כן, היה לא מזמן תינוק כזה, שהיה הרבה אפשרויות, זאת אומרת, ההורים קיבלו ייעוצים טרום לידתיים, אולי להפסיק את ההיריון, אולי לא להמשיך אותו, ואנחנו יעצנו להם כן להמשיך את ההיריון וכן לתקן, ובסופו של יום הם באים אליך בגיל שנה, שנה וחצי, עם תינוק בריא, אוכל, מרגיש טוב, אומרים לך, תשמע, עשיתם לנו דבר גדול מאוד שיש לנו את התינוק הזה ואנחנו נורא מאושרים מעצם קיומו ומעצם זה שהוא איתנו, וזה נותן לך סיפוק אדיר. תגיד לי, והמקום הזה שככה פתאום שולח את ידך אל תוך הכתיבה, גם כן, אל ילדים, במקום הזה, פופי, דה פרנדי קריין, אם יש תמונה אחת מתוך הספר הזה שהיית רוצה שילדים בסין, בארצות הברית, בגרמניה, בארץ כמובן, ייקחו אותם אל תוך לוח ליבם. מהי התמונה הזאת? זה התמונה בעיקר, אני חושב שכל הספר ככלל הוא מייצג דבר אחד. הוא מייצג חברות, נתינה, אהבה ללא תנאי. ורצון לעזור לאחרים מתוך חברות אמיתית. וזה עובר שם לאורך כל הספר, בין הדמויות, המכוניות, לצורך העניין, שנמצאות בספר. וזה למעשה הרעיון המרכזי, שאפשר לתת, אפשר לעזור, ולא חייבים תמיד עם איזושהי תמורה, והתמורה שהנתינה הזאת היא פשוט להיות מאושר ולהיות שמח שאתה, עצם זה שאתה נותן, ושאתה נותן מעצמך לאחרים. משהו אחד עליך שאנשים אולי פחות יודעים? שאני הייתי בסופו של דבר גם רוצה לכתוב איזה רומן למבוגרים. וואו. אז זה מה שנקרא לעשות עוד מעבר. אבל מתוך מה שקראתי ומתוך התדר שעולה בספר על שלל שפותיו, אז אתה יודע, יש לך את זה. אז במועד המתאים, יש פה ניירות, יש פה עץ, וקדימה אל תוך המשך המסע. אני רוצה להגיד לך קודם כל שלי לעונג. תודה רבה לך. תודה רבה לך. ואנחנו מתוך המפגש הזה על הסיפורים שבו נשלח אליך, ואת התמונה אל תוך הסלולרי, מתוך האולפן הזה, אנחנו נפיץ אותה, אתה מוזמן גם אתה להפיץ אותה, גם בווידאו וגם בסטילס, ונעמוד בתקשורת וניפגש שוב. תודה רבה לך. תודה רבה לך.